קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת. קח את יצחק, והעלהו לעולה, על אחד הערים, למקום אשר אומר אליך. והעלהו לעולה, על אחד הערים, לארץ מוריה. ומכל הערים שבארץ ההיא, תעלה צעקה גדולה. הנה האש, והנה העצים, והנה הוא עשה לעולה. ריבונו של עולם, המלא רחמים, אל הנער ידך אל תשלח, אל הנער ידך אל תשלח. גם אם שבע נחיה ונזקין, לא נשכח כי הוא נפש ספין. לא נשכח את בנך, את יחידך אשר אהבנו. לא נשכח את יצחק. צעד אחד, מחיצה אחת, כדור אחד, כיצד, שחור, ושום טיפה של אור, וגמר, כל העולם נשבר. קם אדם אחד, לא מישהו מיוחד, קם ויולד. כואב, עצוב ורע בנשמה, מה עוד יקרה? אדם גדול, אדם חשוב, אדם יקר, הלך לו למרומים. משהו מהיום נשבר, הלכנו לעולם, ובליבנו השאיר חותם. הלכנו אל האור והשלווה, פה הכל שחור, משהו פה נגמר, משהו פה נשבר. Da
שמגיעות להם מחיאות כפיים. תלמידי בית ספר גבוהים שמקפידים בכל שנה להגיע. ועכשיו אני מזמין את מי שאתם רואים פה כל הזמן.